חרדיות, חד משמעית, וחלק אינטגרלי ממחנה הימני. זאת אומרת, זה לא שהן באמת מתלבטות. תמיד, גם ש"ס, אם תהיה להם ברירה ללכת עם הליכוד, הם ילכו עם הליכוד. רק אם לא תהיה להם ברירה, והם יראו שיש ממשלה אחרת שמורכבת עליהם את השמאל, אז הם ינסו להשיג את המקסימום בהקשר הזה. ים תעשי לו נו. חדשות לבקרים מדבר נגד הדרת נשים. הוא יודע שזה קונצנזוס. ולא העובדה שזה קונצנזוס, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו. אנחנו לא הולכים למהדורה של שינוי ב' בבחירות הבאות. כי יש אלקטורט, ואלקטורט לא מבוטל, שהעניין האנטי-חרדי קורה אצלו. ובתקופה שחלפה, מאז ששינוי עזבה אותנו במערכת הפוליטית, האלקטורט הזה לא מצא את המפלגה שתאחסן אותו. עכשיו, האם זה יהיה מישהו אחר, היה לפיד אחר חוק שיחשוב עליו להיות בפוליטיקה, אז לא ברור מה יקרה. אבל זו שאלה שצריכה להישאר. תעשי לו נו. תעשי לו נו. בוועדת חוקה, זה באופן אישי, אבל האלקטורט הזה, שמעניין אותו העניין של החרדים, הסדר יום האזרחי, הוא אלקטורט שמעניין מאוד אם תימצא הגוף הפוליטי שהיה צורך. היא הייתה אמורה להיות כאילו השינוי. תעשי לו נו. היא אומרת על הדרת נשים, נו. יצאה לאיזושהי צעדת לפעילים בשבוע שעבר. איכשהו זה לא נתפס גם כאן כראש המחנה, זאת אומרת, ים. תעשי לו נו. ממש כך. נתניהו, כאשר הרכיב את ממשלתו בקדנציה הזאת, דיבר על כך שהוא רוצה את הברית עם השותפים הטבעיים. מי זה השותפים הטבעיים? הוא ליברמן ואחרים כמובן. תעשי לו נו. אני בכלל בטוח שאם ירכיב את הממשלה אחרי הבחירות הבאות, יהיה כל כך לא מתלכת עם השותפים הטבעיים. אני חושב לכם שאריאל שרון, שהרכיב את ממשלתו השנייה ב-2003, אמר למפלגות החרדיות, תודה רבה, לא אשאל אתכם, עשיתם לי מספיק ראש בקדנציה הראשונה, אני הולך בלעדיכם, תשאיר את שתי המפלגות החרדיות בחוץ. אני לא פוסל את האפשרות שנתניהו ירצה להרחיב את מרחב התמרוץ שלו. נו. ואז יכול להיות שמי ששלמו את המחיר יהיו המפלגות החרדיות. תודה רבה. העניין תמיד לפנות למשטרה, כי זאת שולט מחזית מול התפרעויות ומול התנגדויות, ובאמת אנחנו יכולים להבין דווקא המשטרה, כמו שאמר, זה לא רק תפקידה של המשטרה, יש הרבה חברתיות עמוקות, והמשטרה יש כלים להתמודד איתן. אבל הנושא הזה, יכולותיה של המשטרה, ניתן לשוחח עם שלמה ארצ'קי, לשעבר מפכ"ל המשטרה. אבל הייתי רוצה, אם אפשר גם להרחיב את זה, כי מתברר שזה לא הקונפליקט היחיד שבו המשטרה לא יכולה לטפל לבדה. יש לנו את הקונפליקט מאוד בשטחים עם נוער הגבעות, שגם שם, עכשיו גם הצבא אומר, אני לא מוכן לשפוט בבתי דין צבאיים שישפטו. פתאום יש איזושהי בעיה, נוצרה פה איזושהי בעיה בבעיות הכי אקוטיות. תיכנסי לחתול. של מדינת ישראל, שבעצם הגופים המרכזיים שאמורים, גופי האכיפה, לא יכולים לטפל. כל הדברים האלה וכל הלכאורה, התופעות החדשות, הן לא תופעות חדשות, אבל הן מצביעות על משהו בסיסי בעייתי בהתייחסות שלנו ובהבנה שלנו למה זה לטפל ומי צריך לטפל. תיכנסי לחתול. מטפלים בתוצאה במקום לטפל בסיבה, בסוף מגיעים למשטרה. שלי, מה לעשות, היא הקו האחרון. איפה שכשלו כל המערכות, איפה שמעגלים שלמים נפרצים. איפה שמעגלים שלמים לא רוצים לטפל, שמענו רק באמת כמו שאתה אומר ביהודה ושומרון, שהצבא שנכנסו לו לבסיס אמר, זה לא תפקידי לעצור, זה תפקיד המשטרה. בסופו של דבר, מערכת ומדינת ישראל